אחרי שהוא יסיים איתי. אחרי זה נשים לך טוב? נשים קודם לאמא. מה, באמת טוב לכם? אז למה משם עכשיו? כי צריך לצלם. מה? הוא מצלם את זה לטלוויזיה? איך תדעתי? באינטרנט. בטלוויזיה או לאינטרנט? אחרי זה אני אראה לך. למה אתה זורק את זה? ואז אתה שם את זה. איך הוא שם לה? אמא, זה קצת לוחץ. טיפה. איך הוא קורא? ועוד פעם לשלישי. לאמא, מה, הוא עושה את זה סתם כדי לטלוויזיה? כן, אמא?